יש לך על הגב, תראה. מה זה? מה אתה נועל נעל סטפס? אנחנו פשוט ניקח את, את כל הציורים שלך, ואנחנו פשוט נראה להם את העבודה בשטח. אני באתי את הציורים. יש מצב שאתמול בלילה שכחתי פה ציורים? לא, אני מצטערת, לא היו איתכם ציורים. טיטו, עדינה, זה נראה שאשתו עושה לו מספיק את המוות. אשתי? מה מדבר? אתם יכולים לשאול את הילדים שלכם. בני בלגה ושושן שטיגלר. אני רוצה טרמפ אליך הביתה, פשוט גנבו לי את המושב של האופניים, אז אני... אליי הביתה. נו, השיעור ריקוד שלנו. אנחנו לא בעניין. אתה רוצה עדינה, וזה קול. אתה באמת מתכוון להרים ידיים עכשיו? הצגה חייבת להימשך, גיבור. זה כבר יעלה על זה בסוף. פרנויה השתלטה עליך. 20 שנה במשטרה לימדו אותי שאין דבר כזה פרנויה. קדושי. מה את עושה פה? את לא אמורה לטוות קורי עכביש לחבר שלך? אולי זה יעזור לך להשתכנע. בכל הזמן הזה, שניסית להפריך את האמינות שלי בעיני עקיבא, בעצם היית עסוק בלפנצ'ר את אשתו מתחת לאף שלו. את רוצה שזה יישאר בינינו? שתוריד את עקיבא מהגב שלי. אני רוצה שתחברי לאדה. תברי מי השותפים שלו. אלה השאירו אותי חסרת מילים. אנחנו נגיע רחוק ביחד. תן לי לראות את הקרביים שלך שמסתתרים שם. אני חייבת לראות את הבלדה בכי מסתכלת. עכשיו אני מבינה את אביגיל. מבינה למה היא כל כך עובדת קשה בשביל להרים לך את התערוכה הזאת. אביגיל עושה את התערוכה? יש הרבה טעם, את... זה קשה, את בסערה עכשיו, זה מובן. הכל עבוד, הכל שנחלתי בשביל המת. הכל באשמתי. זה לא באשמתך. מה עשיתי? למה עשיתי את זה? למה? לא יכולתי לעזוב את זה, למה לא יכולתי? לא מספיק שעקיבא לקח את אמא שלי, עכשיו אני אמרתי. אלי, זה לא אשמתך. זה לא אשמתך, תקשיבי לי טוב, זה לא אשמתך. אוקיי? אמא שלך וספריימן לא מתו סתם, ועקיבא ישלם על כל מה שהוא עשה, אני מבטיח לך. איך? תגיד לי, איך? כבר כמה שבועות אנחנו תקועים בלופ. הדבר היחידי שאתה ואני הצלחנו לעשות זה... דפוק את הכל. איך עכשיו אתה תצליח לחשוף את עקיבא? פתאום? איך? Thank you.
אין בעיה, תטפלי בקרייסס שלך. אחרי שראיתי את הציורים של אדם, אין רגועה ממני. באמת? זו הולכת להיות תערוכה היסטרית. את לא מבינה איזה הצעות אני מקבלת מקניינים, ואת לא מבינה מאיזה קניינים. וואו, איך אני שמחה. אבל מגיע לו. איזה כישרון. כבר הרבה זמן לא ראיתי כל כך הרבה תשוקה ורומנטיקה. היי, על הבד כמובן. טוב, אני חייבת לסגור. See you later. לא, אתם לא מבינים, אתה קולט איך היא אהבת הציורים של אדה? אביגיל, אפשר רגע? כן, סליחה, תתחילו. יותר בכיוון של בואו נגמור עם זה, יש לנו דברים קצת יותר חשובים על הראש כרגע. נכון? נכון. טוב, שנייה, קראנו לכם לפה כי... אתה ואת הייתם עדים בחתונה שלי ושל נילי שקרה... טוב, בוא, אני אסדר לך את זה, כי אתה לא ממש חד הבוקר, אוקיי? אני הגעתי למלון בעקבות טיפנולי על סיפור שאני עוקבת אחריו, אוקיי? מילי הגיע גם בערך באותו זמן, אני מניחה שהוא גם קיבל את אותו טיפ. כן. וזהו, אז נתקלנו בכם במסדרון. יותר נכון, בא ריח שנדף מכם במסדרון. ולכן נזל כל הזמן ריר מהפה. ואז ביקשתם איתנו להיות העדים שלכם בחתונה. אסוף. לא, רגע. שום דבר פה לא הגיוני בכלל. צ'יקו, צ'יקו. אוי, לא יודע, אני חושבת שאתה הנכד שלה. מה? ניסיתי לרמוז שאתם לא ממש שוחים באותה בריכת גלים, אבל היא כנראה לא ממש איתנו. אתה שכנעת אותה שאתה הנכד שלה כדי שתתנה לך איזה סם אהבה שאמור סוף סוף לגרום למעריצים לאהוב אותך. וזה היה רק מתנאי שאתה סוף סוף תעשה לה קצת נחת ותתחלת אין, והסכמת. אני מקווה שיש לי איזה דונה מהחומר הזה. אוקיי, תנשום, לפחות אנחנו הבנו קצת מקורה פה. טוב, יאללה. עצרנו טקס? פשוט יש לי חיים, וגם עוד טיפ אנונימי. אז אני הולכת, טוב? גם לך? לא, מני, איך תשחק עם עצמך בבית ותשאיר לי את הבמה. ביי! איזה שואל. בקטע דוחה, כאילו. חיה מגעילה שואל, איך זה? שלום, הגעתם לדינה. אולי כדאי שמבטל כבר היום, יש ידיעה מעבודה במלון. היא תגיע. בטוח ש... אם אני בטוח? אתה יודע מה זה השיעורי ריקוד האלה בשבילה איתי? מה אתה מדבר? עם דינה אין הפתעות. היא יכולה לשנות את הגרדרובה, היא יכולה לשנות איפור, היא יכולה אפילו לנהל רומן עם איזה לוזר שרוצה לרשום ברזומה שלו שהוא זיין את אשתו של עקיבא חלמיש, כן? אבל בסוף היום היא תמיד תישאר אשתו של עקיבא חלמיש. אם אתה אומר. טוב, אז אולי ננצל את הזמן עד שהיא מגיעה לאיזה ריקוד צ'ה-צ'ה-צ'ה קטן, אה? מה אתה אומר? תבריזי לשירותכם. מה? לא. רגע, איפה? טוב, אני בא. הלו, הלו, מניה, בואי נה, תחזיר את התחת המצומק שלך לפה. אני משלם לך על הזמן הזה. הייתה שריפה אתמול. שריפה? מה שריפה? טוב, מה אין לנו את השאלה? אז זה קל. סך הכול התחתנתי, ניסיתי להחליף את הפנים שלי בפנים של אחי. עשיתי לעצמי קעקוע ענק על הגב נגד התאגיד שאני אמור להוביל. נעלתי נעל סטפס ואימצתי איזה סבתא תימניה שאין לי מושג למי שייכת כפרה עליה. מה אמרת לגבי הנעליים? מה ששמעת? נעל סטפס. התקמתי עם נעל סטפס. בוא, יש רק בן אדם אחד שמדעת שיש לו נעלי סטפס. נו, אביגיל. בוא כבר. קדימה, תביא את האפתח. לאן היא הייתה יכולה להיעלם? האישה נכה ב-90, אני אומר לך. זו לא שהיא יכולה לברוח פתאום. גם אם היא התחילה את השריפה, היא לא יכולה להיעלם. אתה בטוח מה שאתה אומר לי למה? אני נטרף. זה... סבתא. סבתא! סבתא לי. תודה לך, את בסדר שם, איפה היית? חבר'ה, אני באמת... הכל בסדר? בסדר. אני באמת, אני בדרך כלל, אתם יודעים שאני לא מחטט בעניינים של האורחים שלי, אבל מה לעזאזל אתם עושים עם סבתא שלי? לא יודע.
מה עושה פה שוטר? הוא התחיל השריפה בבית אבות, התחילה בחדר שלה, ולא מצאו אותה. מה? מה שאתה שומע, אתה מוכן עכשיו לספר לי מה קרה פה? אין לי מושג מה קרה אתמול, אני פשוט, יש לי... מה שאנחנו כן יודעים זה שזה התחיל אתמול בערב, הוא ישב פה עם נילי על הבר, חשבנו שאולי תוכל לעזור לנו להבין מה היה אתמול בערב? תרגיע אותי, מה, מאיפה אני יודע? אתה זוכר? אתה ראית אותם על הבר? כן, הם היו ממורמרים כרגיל, הוא בכה על כמה שכולם שונאים אותו, היא בכתה על כמה שזוגיות זה תחת, זה מילים שלה, אני מצטער, סבתא, זה לא אני. והכל היה כרגיל? לא היה שום דבר שגרם להם אולי ללכת לסבתא שלך? היה איזה רגע אחד, אחרי ששעה היא חפרה על כמה שזוגיות זה לא עובד אף פעם וכמה זה נורא, לא יכולתי לשמוע יותר. אמרתי לה שזה לא נכון. עזוב, תאמין לי, התחרטתי על זה ברגע שאמרתי לה את זה. נתתי לה כדוגמה את סבא וסבתא שלי, שהיו נשואים באושר 50 שנה, ושהם השתמשו בסם אהבה. ואז, נילי התחילה להשתולל שסם אהבה זה הפתרון, שצריך להביא את זה למעריצים של סלומן שאוהבו את רוי. לא, גדול, מה זה סם אהבה? זה המפתח, מה זה סם אהבה? תגיד לי, אם אתה רציני איתי? גת. מה? גת, אומרים לך שני תימנים, נשואים 50 שנה, חיים באושר ואושר. תעזוב, חשבתי, אתם מבינים את הראש, בשביל זה לחטוף את סבתא? לפחות התמונה עכשיו מתחילה להיות לנו קצת יותר ברורה. תגיד לי, אתה יודע מה הכתובת של הבית אבות? למה? אולי הציורים שלך שם? איזה ציורים? הסקיצות של הקומיקס. אני יודע איפה הציורים שלכם. נו? בג'חנונים. מה זה אומר? מה? מה זה אומר? השוטר שהיה פה אמר שהתחילה שריפה בחדר שלה. סבתא שלי, בגלל שהיא לא מרגישה כל כך טוב, האחיות לא נותנות לה להתקרב לתנור, לעשות הג'חנון שלה. אז הם החביאו גם את הניירות אפייה שלה, אבל מישהו נתן לה ניירות קומיקס במקום. כל הבית אבות נשרף, מזל שהוציאו את כולם בזמן. וואי. אני. אני כבר לילה, אנחנו צריכים לקבור אותו. אני. מי זה? נילי. נילי, מה את עושה פה? להיכנס? שמה להיכנס? זה קצת רגיש, לא נראה לי שכדאי שאני מדבר פה. מי שלח אותך? הוא, אם הייתי יודעת שזה מה שהולך לקרות, הייתי לובשת משהו קצת יותר נוח. דברי, זרז. מה, זה קבלת פנים שאתה עושה לכל הקולגות שלך, או שרק לכבודי, ככה? כבר לקולגות, אני לא עובד בשביל עקיבא יותר. אז יש לנו משהו במשותף, גם אני לא. אני עובדת בישכון, אז אולי שמעת על העזיבה שלי. תשמע, אני עובדת על איזה ליד מטורף כבר כמה שבועות שיוביל למכרז של משרד ראש הממשלה. אני עדיין לא יכולה לתת לך שום פרטים על זה, אני רק יכולה לספר לך שזה מסריח ברמות הפלילי. וזה גם קשור לחבר שלו, קדושי. קדושי? יש לי כבר כמה ראיות על שום דבר שאני עדיין יכולה להוציא החוצה עכשיו. בזמן האחרון התחלתי לעקוב אחרי קדושי, ושמתי עליו מכשיר ציטוט, ושמעתי את השיחה הקטנה שלך. מה את אומרת? תרגע, אנחנו באותו צד, הכל בסדר. ואני מאוד מעריכה את הזהירות שלך, שלא תחשוב. מי כמוני יודעת שעם אנשים כאלה אין דבר כזה זהיר מדי. לך ולשותפים שלך יש משהו על קדושי. אתה יודע, בואו נדבר קצת. יכולים לעזור אחד לשני. איך אני יודע שאת לא עובד בשביל עקיבא? תסתכל עליי. אני נראית לך כמו איזה מישהי שהיא בורג קטן במערכת החולה שלו. אני עיתונאית, ואתה יודע טוב מאוד מה עשיתי בשביל לקבל אייטם בחיים שלי. אתה יודע, כל מה שאני רוצה בתכלס זה לחזור לישראנוז ולהביא איתי סקופ מטורף. אתה רוצה להפיל את עקיבא? בוא נשלב כוחות, אתה לא תצטער. בסדר. נדבר עם השותפים שאני יחזור אליך. אוקיי. ביי. לא, אני לא מאמינה שזה נשרף. זה והקריירה שלי.
אין אם את יכולה לקרות לחמש דקות האלה, קריירה. יס. זה לוזר. האמת שלא היה שם ציורים טובים בכל מקרה, הכל איזה חיקוי של מה שאדם עושה. מריצים החיים לא היו קונים את זה. עדיף כבר געת. יואו, מה זה היום הזה? לא נשמור, מה זה היה? אני לא יודע, אבל לא הייתי עובר אותו בלעדייך. אתה מקסים אמיתי, רוצ'ו. אני מצטערת אם הייתי קצת קצרה איתך היום. אני באמת חושבת שאתה הבן אדם שמתאים לסלומי. אני אומרת את זה מכל הלב. אנחנו נמצא דרך להוכיח לכולם שזה מה שזה. כן, שרה. אוקיי. אז יש לי חדשות רעות וחדשות טובות. מאיפה להתחיל? את יכולה ברעות, אני כבר בשוונג. אז הרעות הן ש... לא סיפרתי לך קודם, אבל יכול מאוד להיות שפלטתי ליד אדם ש... שאת מארגנת לו את התערוכה. מה? מה, את נורמלית? אבל זה אמור להיות הפתעה. אוי, טוב, למה את ספרת לי את זה עכשיו? בגלל החדשות הטובות. שהן? אדם כנראה ממש ממש התלהב לשמוע את זה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שכמה שעות אחרי שביקרתי אותו, הלכתי לחנות ו... אדם עשה לך שם יצירת אומנות פרטית. מה הכוונה? כל החנות מחוסס דינים שכתוב עליהם בגרפיטי. I love you, ghoul. את לא מבינה איזה כמות צבע אדון ג'ואן שלך שפך שם. אני עדיין מתלבטת אם להשאיר את זה לתערוכה. כאילו, בקטע אותנטי. זה הכי 2013. טוב, שרה. תודה רבה. ביי. מה החדשות טובות? אדם יודע שאני זאת שמארגנת את התערוכה. עוצר בגרפיטי על כל החנות שהוא אוהב אותי. נכון, הוא טיפה התיישן הסרט, אבל עדיין אני יותר אוהבת אותו מהגרסה של 81, לא? את האמת, לא בא לי טוב בעין כל השחור לבן הזה. אז בגלל זה היית חצי סרט בחוץ? לא, זה כדי להביא לך פופקורן, שנייה. שוקולד וגרעינים וקרטי. בסדר, רק הסרט הוא שעתיים, לא רציתי שתתייבשי. טוב, בכל אופן נפסדת את החלק הכי טוב בסרט. כשקורה והמאהב שלה מנסים לרצוח את בעלה. קורה זאת ה... גיבורה. אוקיי. כן, אתה לא ראית שנייה מהסרט, אה? לא, דווקא כן ראיתי. אני פשוט פיססתי את הקטע שהיא ו... אינו... פרנק, ניסו לרצוח את בעלה. כן, חבל, זה הקטע הכי טוב. גם היינו יכולים לקחת משם רעיונות. אופה, הנה היא מתחילה עם השטויות. פעם זה סימן שלי ללכת. ודינה. זה הדבר הכי טוב שקרה לי בתקופה האחרונה. דינה, התבלבלת? כתבת ביומן שלך שיעור תבריזי. זה שם של מורה, דינה, לא הנחיה. בסדר, עקיבא, שיעורי הריקוד האלה הרי לא מעניינים אף אחד מאיתנו. אבל האמת, הפתעת אותי, לא חשבתי שתגיע. את רואה? יש הפתעות בחיים. מה זה? כרטיסי טיסה למוסקבה? פירסט קלאס. ומשם לבלט הכי טוב בעולם, הבולשוי. רצית ריקוד? תקבלי ריקוד. זה הולך להיות הרבה יותר טוב ממה שחשבתי. תגידי, הסדינים האלה, הוא... אני נשאיר אותם תלוי כך ב... איזה יצור חמוד אתה קולט. היא אמרה לי שהוא בזבז מלא ספרי על זה. וואי, תקשיבי רגע.
גולה. כאילו, עם כל הבלגן שלו, אתה קולט שהוא מצא את הזמן לעשות את זה? את המחווה הזאת בשבילי? טוב, אני חייבת להגיד לו משהו. לא, גול, חכה שנייה. אולי הוא רוצה לשמור את זה בשקט, שלא דברי על זה, כאילו בסוד. בשקט, בסוד? כן. הבן אדם עשה כזאת מחווה, נראה לך שהוא רוצה לעשות את זה סודי? הוא ריסס את כל החנות. מה אתה פתאום נהיית מוזר? לא יודע, אני סתם. עדיין רסיסים של אתמול בלילה כנראה, אני עדיין מבואס מהציורים כנראה. אני יודעת. בסדר, אבל רואי, כל מה שאתה צריך לעשות זה, אתה יודע, לצייר טיק טק איזה ציור, משהו שיפציץ אותם, והכל יהיה בסדר. תאמין לי. טוב, אני הולכת לאדם. ביי. יכול להיות. אתה חושב שאתה רואה אותי? אותך, דרכך, מסביבך? לא, אתה לא. אתה טועה. אתה חושב שאני איזה אתגר שאתה צריך לפצח. אתה לא מסוגל לשחרר ופשוט לראות אותי כמו שאני. אני כן רואה אותך. אני מסתכל, אני רואה, את מתלבשת יותר, את מתאפרת, את רוקדת. את רוצה הפתעות, את רוצה ריגושים, הנה. לא. אני רוצה אמת, ואני רוצה עומק, ולפעמים כוס קפה וסרט בסינמטק הרבה יותר מרגשים מטיסה למוסקבה וכרטיסים לבולשוי. ואתה לא מבין את זה. אבל ניסיון יפה. שכל מה שנילי אמרה זה בולשיט. היא לא באמת איתנו. אני יודע. קודשי סוגר עלינו מכל הכיוון. אל תדאגי, אני אמצא לנו דרך. איך בדיוק? אני יכולה להיות פה יותר יפה. בסדר, אני כבר עד שהגוף מתעורר, עד ש...